כל אחד מאיתנו יכול להתעורר בוקר אחד כשהוא רעב. לפני שבועיים שלוש, הגענו לשבוע שלם שלא היה מה לאכול בבית, לא אכלנו, כי לא היה כסף. אין כסף, אתה לא אוכל. פעם אני הייתי מנסה לארגן תרומות לאחרים, וזה התהפך, וזה מאוד קשה. זה ממש קשה. למעלה ממיליון ישראלים חיים במצב של חוסר ביטחון תזונתי מאז שהקורונה הזו השתלטה לנו על החיים. זה אומר שאנחנו אוכלים פחות, צורכים פחות מזון, יש כאלה שמדלגים על ארוחה, הולכים לישון עם בטן ריקה, עמותות וכל בתי התבשיל קורסים תחת הנטל. שתי מטר! אני פה בערך כארבע שנים. יש אנשים ממש שהם, זה הבית וזה האוכל וזה עולם ומלואו. ראיתי פה אנשים שלא ראיתי בעבר. אורל, כמה מנות עד עכשיו? זאת אומרת, תוך שעה 231 מנות הלכו. צריכים להגיע ל-580 מנות. מתחילת מהפכת הקורונה נרשמה עלייה של מאות אחוזים בפניות לעמותות המזון השונות בארץ, שלעיתים מספקות את סלי המזון והארוחות היחידות של הרעבים והרעבות. כמה אנשים באים לפה מדי יום? בממוצע. אנחנו הגענו ל-1,000 וגם הגענו ל-2,000. אז היום, סתם למשל לדוגמה, יש להם סלט סלק מרוקאי, מרק גריסים, חטיף תמרים. יש פה אוכל יותר טעים ממה שאני מספקת לילדים שלי בבית. איזה סוגי אוכלוסייה באים לפה? לא מגיעים לפה רק הומלסים. יש פה אוכלוסייה מעורבבת לחלוטין של אנשים. אלף כל חתך הגילאים של הילדים, מה שבעבר לא היה פה. היום אנחנו רואים פה כמות של 50% של ילדים שמגיעים לפה ובאים לקחת את האוכל למשפחות. המשפחות נורא מתביישות לבוא לבקש את האוכל. אומרים, מה את נותנת למאגרי עבודה אוכל? מה את נותנת לפליטים אוכל? אני אומרת להם, חבר'ה, כל מי שרעב יקבל. אני לא עכשיו, אין לי גזענות אצלי. אם היטלר רוצה להיכנס, היטלר ייכנס. ממש כמו המונח מטוס שפרץ לחיינו בקורונה, ככה גם הגיע אי-ביטחון תזונתי, שמגדיר מצב של קושי להגיע ולהשיג מזון. סקר שפרסמה למ"ס ביולי השנה מראה כי למעלה מ-21% מהישראלים צמצמו את כמות המזון וכמות האוכל שלהם בתקופת הקורונה, והם חיים במה שמוגדר כאי-ביטחון תזונתי. אי-ביטחון תזונתי הוא מצב שבו אדם לא יכול לספק לעצמו את הצרכים התזונתיים, לא רק את כמות המזון כדי שלא ירגישו רעבים, אלא גם את איכות המזון שדרושה כדי להבטיח חיים בריאים. האם אני לוקח את האוכל הזה, את הפרוסת לחם, אוכל את זה בעצמי, או מחלק אותו לפרוסות לילדים? האם אני יכול להרשות לעצמי לקנות עגבניות ומלפונים? מחליטים לקנות תרופות כי צריכים, ולא אוכל, לא הולכים לישון רעבים. וזה נוגע לרבע מהילדים בישראל, לפי הנתונים של ביטוח לאומי, לפני הקורונה. ושלא תחשבו שאי ביטחון תזונתי מתייחס רק לרעב קיצוני או לבטן נפוחה, ביטוח לאומי מגדיר כי 250,000 משפחות חיות בחוסר ביטחון תזונתי חמור, וזאת על סמך היחס שבין הכנסות המשפחה לבין סכום הוצאותיה על מזון. אני יכולה, החלום שלי להכניס אצבע לזה ולטום? אבל זה קורונה. לא. פאק. פיתרו אותי, פתחתי את העסק של הקונדיטוריה, ובתור עסק שקם חודש לפני הקורונה, אתה לא זכאי לכלום. היו ימים שהרגשת רעב? זה הגיע לרמה שלפני בערך חודש, בערך פחות, לא היה לי מה לאכול בבית. כי לא היה כסף. אין כסף, אתה לא אוכל. אתה מרגיש שזה הבדל בין בסוג המצרכים, כמות המצרכים שהיית קונה לפני לבית. הקורונה? באופן לבית? כללי, כן. אין לי מצרכים לבית. כל המצרכים הם לעסק, כי יש לי מצרכים נורא בסיסיים לבית. אין לי את המותרות שהיה לי לפני הקורונה ולפני כן, אני לא חי עליהם. יש לי את המצרכים הבסיסיים שזה גבינה, יש לי לחם, דברים בסיסיים, ביצים, מלאווח, לא תמצאי פה סטייקים ולא תמצאי פה ריזוטו. תודה רבה. קודם כל, בהתחלה לא ביקשתי עזרה. שתקתי, ישבתי בבית והתביישתי. התביישתי, כאילו אמרתי, אני אחד מיני רבים, אני כזה קטן. מי מכיר קניון לב באשקלון? מה היה לך הכי קשה בהתמודדות הזאת בתחילת הקורונה? לפני זה היינו יוצאים פעם בשבוע, לפחות, או מזמינים הביתה פעם בשבוע לפחות אוכל מבחוץ. מותר לנו. היום מבשלים מה שיש בבית, מנסים שזה ייראה טעים וסבבה, אבל משתדלים לא להזמין. יש מצרכים שממש הפסקת לקנות? פחות בשר יקר, עוברים לבשר יותר זול, זה לא משנה. מטבלנים יותר טוב. פעם הייתי מתבייש להגיד, אבל אנחנו על סלי מזון.
השולמנים, דרך החמל שלהם, קרן גדות, דאגו שישלחו לנו סלי מזון הביתה. היום, לא באשמת אף אזרח במדינה, כולם הגיעו למצב, צריך להפנים את זה, וצריך ללכת ולבקש עזרה. אם לא יהיה לי איך לשלם שכר דירה, אני עובר לגור ברחוב. אני בתור ילד מאומץ. עברתי התעללות על ידי אבי הביולוגי מגיל 0 עד גיל 4, ומגיל 18 עד גיל 28 הוא ניסה לרצוח אותי. אז קצת קשה להפחיד אותי היום מלגור ברחוב או כל דבר אחר. כיום רשומות 1,745 עמותות שמתעסקות בסיוע במזון ומוציאות 2 מיליארד שקל בשנה. 189 עמותות מתוכן פועלות בסיוע למזון כעיסוק עיקרי ומוציאות 500 מיליון שקל בשנה. לעומתן, הממשלה הוציאה עד היום רק 52 מיליון שקל בשנה, שזה כ-2.5% מתוך ה-2 מיליארד הוצאות של העמותות העוסקות בסיוע במזון לנזקקים. דברים שהממשלה צריכה לעשות, אנחנו מנסים להחזיק אחד את השני, והמצב הזה ככה לדעתי קיים כבר 40 שנה עם כל העמותות שאלוהים ישמור עליהם, כי הם היחידים ששומרים עלינו. מה הממשלה צריכה לעשות? איזה צעדים אופרטיביים? משרד הרווחה לא יכולים לטפל בהכל. והבעיה היא לא בעיה של העניים והמסכנים. זו בעיה של כולנו. הדבר הבסיסי ביותר הוא לוודא שיש תקציב, בבסיס התקציב, באמת לאוכלוסיות המוחלשות והפגיעות ביותר. ולא רק ל-11,000 ואפילו לא ל-25,000, אלא למאות אלפים שזקוקים. אנחנו צריכים לוודא שמדיניות הממשלה דואגת לחיזוק החקלאות, לוודא שאנחנו מנגישים באופן מיידי את המזון לאלה שיש להם מניעה פיזית לקבל מזון, שיהיה גוף שיתרכז בבנייה של תוכנית אב למזון לאומית, למחירים של סל מזון בריא שהוא בהישג יד לכל. זה כולל את המעמד הביניים. אם לי לא יהיה מה לאכול, אני לא אשלם לכם מיסים. אני עדיף לקנות בזה אוכל. בני גנץ או ביבי, לא מעניין אותי. מצידי, תביאו את אחמד טיבי או צ'סניק או את אריה דרי שיהיה ראש ממשלה. מי שיפתור את הבעיה הזאת, העם יבחר בו. האם הממשלה מבטיחה לנו שיהיה לנו מה לאכול, שיהיה אוכל במחיר מסובסד, שנוכל להביא אוכל הביתה, או שגם זה חרטה?